יחד נוביל מנהיגות חזקה מול האסלאם הג'יהאדיסטי והטרור של איראן, חיזבאללה וחמאס. יחד אנחנו יכולים להחזיר את העוצמה ואת הביטחון לישראל. אני מאמין בדרך הליכוד, אני מאמין במנהיגותו של בנימין נתניהו, אני מאמין בביטחון ישראל. לפנינו אתגרים רבים בתחום הביטחון והכלכלה. אני מאמין שהממשלה בראשות בנימין נתניהו תתמודד היטב עם הקשיים ותשיב לישראל שגשוג וביטחון. לעת הזאת אנחנו צריכים מנהיגות כלכלית מנוסה, רצינית ואחראית. אנחנו צריכים את נתניהו ואת הנבחרת הרצינית שאיתו כדי לשמור על כלכלת ישראל. אתם יכולים לסמוך עלינו. אני מאמין במנהיגותו של בנימין נתניהו. אני מאמין שהממשלה בראשות בנימין נתניהו אנחנו צריכים את נתניהו ואת הנבחרת הרצינית שאיתו של בנימין נתניהו. בראשות בנימין נתניהו אנחנו צריכים את נתניהו ואת הנבחרת הרצינית שאיתו של בנימין נתניהו. בראשות בנימין נתניהו אנחנו צריכים את נתניהו ואת הנבחרת הרצינית שאיתו של בנימין נתניהו. בראשות בנימין נתניהו אנחנו צריכים את נתניהו ואת הנבחרת הרצינית שאיתו של בנימין נתניהו. בראשות בנימין נתניהו אנחנו צריכים את נתניהו ואת הנבחרת הרצינית שאיתו של בנימין נתניהו. בראשות בנימין נתניהו אנחנו צריכים את נתניהו ואת הנבחרת הרצינית שאיתו של בנימין נתניהו. בראשות בנימין נתניהו אנחנו צריכים את נתניהו ואת הנבחרת הרצינית שאיתו של בנימין נתניהו. בראשות בנימין נתניהו אנחנו צריכים את נתניהו ואת הנבחרת הרצינית שאיתו של בנימין נתניהו. בראשות בנימין נתניהו אנחנו צריכים את נתניהו ואת הנבחרת הרצינית שאיתו של בנימין נתניהו. בראשות בנימין נתניהו אנחנו צריכים את נתניהו ואת הנבחרת הרצינית שאיתו